Good morning and welcome to the 7th Israel Convention for Transport. אנחנו מתכבדים היום בנוכחותם של שר התחבורה והבטיחות בדרכים והמודיעין מר ישראל כץ, ראש עיריית רמת גן מר ישראל זינגר, נשיא בומברדי אירופה מר דיטר יון מגרמניה, סגן שגרירת קנדה בישראל מר ראלף יאנסן, אורחים נכבדים ובכירי שגרירות קנדה וגרמניה בישראל, פרופסור גרשון טננבאום מאוניברסיטת קליפורניה, חברי מליאת ונציגות ארגוני התחבורה בישראל, יושב ראש איגוד העיתונאים בסקטור האקדמי, פרופסור נוח הלפרין. We are being honored today by the presence of the Ministry of Transport, Road Safety and Intelligence, Mr. Israel Katz, the Mayor of Ramat Gan, Mr. Israel Zinger, the President of Bombardier Europe, Mr. Dieter Yon from Germany, Deputy for the Canadian Ambassador, Mr. Ralph Janssen, honorable guest of the Canadian and German embassies, Professor Gershon Tenenbaum from the University of California, and Professor Noah Alperin, the chairman of the Journalist Union Academic Sector. For our non-Hebrew-speaking guests, we have simultaneous translation, and you are welcome to use the headphones for this purpose. על סדר היום בקצרה, דברי פתיחה, ברכות, וטקס הענקת תעודות הוקרה. לאחר מכן נצא להפסקת קפה קצרה, ונחזור למושב הראשון שידון בגודש התנועה בערים. לאחר סיום המושב הראשון נצא לארוחת צהריים קלה, ונחזור בשעה 1, ויחל למושב השני שידון במחסור בנהגים מקצועיים. נסיים בחלוקת תעודות. יושב ראש הוועידה, בבקשה. אולי קיבלתם את דוקטור אריה חממי, ושלום לתסכים ראש. ברוכים הבאים. אדוני שר התחבורה, הבטיחות בדרכים והמודיעין, ישראל כץ, אבי מורי, אבי מורי זכריה לבית משפחת חממי, ראש עיריית רמת גן, מר ישראל זינגר, נשיא בומברדייר אירופה, מר דיטר יון מגרמניה, רלף יאנסן, סגן שגרירת קנדה בישראל, אורחים נכבדים, בכירי שגרירויות קנדה וגרמניה בישראל, חברי מליאת נציגי ארגוני התחבורה העיקריים שיושבים שם היום, זה לנו שנה שלמה, עבודה משותפת. יו"ר איגוד העיתונאים בסקטור האקדמי, מר פרופסור נוח הלפרין. יודעי, חלפה שנה מהוועידה הקודמת, שבה במעמד דומה לזה דיברנו על אותם ערכים שיש צורך לקדם ולשנות. בוועידה הקודמת עמד שר התחבורה ישראל כץ וביקש מהנהלת משרד התחבורה להירתם למאמץ של הכנת עבודה לגבי הנהג המקצועי בישראל. אדוני, אני יכול לומר לך שאחרי שנת עבודה הבקשה שלך התמלאה במלואה על ידי נציגי הנהלת המשרד שלך, שעשו עבודה גם יסודית, גם מקיפה, ושיתפו גורמים נוספים בתהליך. ואנחנו היום סמוכים ובטוחים שאנחנו לקראת
סיום וגמר תהליך מהסוג הזה של הכנת הגדרת נהג מקצועי בישראל. החשיבות שלו בלתי נדלית, המשמעויות שלו מרחיקות לכת. ואני, כמי שראה את השנה הזאת בעבודה המשותפת שלנו, ושעוקב כבר 7 שנים אחרי מערכת התחבורה בישראל, אני שייך לסקטור העסקי, פרטי, שמלווה ארגונים בתחומים מסוימים, רואה את הפיתוח הנפלא במדינה שלנו בנושא התשתיות, רואה פיתוח של מערכות בנושא הדרכה, ומעל הכל כולנו שומעים היום, כעת חיה, את המיזם החשוב של נטע שאמור להתקיים בשנים הקרובות, שהוא פרויקט אדיר. אדוני השר, אני שואל שאלה שאני חושב שלאור כל מה שנעשה, מה צריך לקרות היום כשיש שר כמוך שעושה דברים נפלאים? מה צריך לקרות כדי להחליט שמקימים אוניברסיטה במדינת ישראל למדעי התחבורה כמו כל הארצות? המערכת קיימת, הידע הקיים, ברוך השם, אתה מניע דברים. אני חושב שחשוב לסמן את זה כמטרה, בעיקר לאור כל הפיתוח והשינויים שאנחנו עוברים בתקופה האחרונה. אין שום סיבה שזה לא יקרה לנו. אין שום סיבה. וכפי שהיה בשנה קודמת, קיבלת החלטה, הדברים יתממשו ברוך השם, ואנחנו נכונים לכל משימה, ונעשה זאת. אם תטיל עלינו, אם נצטרך להתאמץ, אם נצטרך לכונן דברים שהמשמעות שלהם בסוף תהליך, מדינה ראויה למדעי תחבורה כמו כל האוניברסיטאות האחרות בעולם. 17 במספר. ואוניברסיטה שמטפלת רק בתחבורה. לוגיסטיקה ימית, אווירית, תשתיתית, מסילתית, כל מה שאתם רוצים. זו הבקשה, אדוני השר. בשנה הנוכחית, נציגי ארגוני התחבורה עמלו במשותף כדי לכונן את מליאת נציגי ארגוני התחבורה לישראל. כמובן שהמשמעות היא שוב שיתוף פעולה, שוב עשייה משותפת, שוב קבלת החלטות, ומה יותר טוב מעבודה משותפת כדי להגיע ליעדים. קיים דבר אחד שהוא נראה חשוב בעיניי משום שהוא קיים. כפי שאמרתי קודם, מערכת התחבורה היום היא לשם דבר, בכל פרמטר שהוא. נושא תדמית ומיתוג מערכת התחבורה, רבותיי, יש בעיה, צריכים להכיר בעובדות ולדבר עליהן לוקה בחסר. זה לא בגלל שלא עושים, זה עושים המון. הבעיה היא שעכשיו, במקום לטפל בדבר שקשור לאיך אנחנו נראים, אנחנו בחלק מהמקרים הולכים לדברים שנראים בעינינו יותר חשובים. האירוע הזה שכל ארגוני התחבורה יושבים בו היום, ללא יוצא מן הכלל. והרגולטור, שהוא משמעותי לאין ארוך לגבי היכולות שלנו, צריכים להבין של איך שאנחנו נעמיד את פני התחבורה, כך אנחנו נראה עוד שנה ועוד 3 שנים. על כן, קיבלנו החלטה במליאת נציגי ארגוני התחבורה לטפל ולקדם בנושא של תדמית ומיתוג מערכת התחבורה. אנחנו לוקחים על עצמנו את זה, רבותיי. למה? משום שאנחנו ראויים לזה. יש לנו את כל המרכיבים המשותפים כדי להגיע ליעד הזה. וכמו שעשינו את הדברים הקודמים, גם נעשה את זה. ובעזרת השם, אני כמעט בטוח, אדוני השר, שאתה תסייע בידינו כדי להצעיד את המגמה הזאת של שינוי תדמית מערכת התחבורה לטובה, משום שיש דברים שאפשר לספר עליהם רק טוב. לא כל משאית או אוטובוס שיש בו תאונת דרכים ביום, צריכים לדבר עליו. יודעים שיש תאונות דרכים, מה לעשות? השם ישמור. זה קורה, נוסעים בכבישים, 100,000 מיליונים. חברנו לאיגוד העיתונאים הארצי בסקטור האקדמי על מנת שנסתייע, רבותיי, בעיתונאים לדחוף את הנושא ולקדם אותו קדימה. כולם מבינים שאפשר להראות הרבה טוב בתחבורה.
חזקה עלינו שנעשה את זה, ובעזרת השם, גם בזה נעשה ונצליח. ולסיום, שמעתי שעיריית רמת גן שותפה לתהליך של הפיתוח המשמעותי הזה של נטע בתקופה הקרובה. אני רוצה לברך את ראש עיריית רמת גן ששותף למיזם החשוב הזה, ואני רוצה להגיד לכם שאם הייתי יכול לשאת תפילה עכשיו ולהתפלל שנטע יצליחו לטובת עם ישראל, יש להם את כל היכולות, יש להם את הרצון, ואנחנו צריכים להיות ערים וקשובים, לדעת לעזור ולא להגיד מה טוב, מה לא טוב וכמה זה רע. הפוך, כמה זה חשוב, איך מתפתחים, מה יצא לנו מזה, איך נראה מדינה מתוקנת, so called, זה מושג שמשתמשים בו, אבל חשוב לפרגן, חשוב משום שיש כאן עשייה, והעשייה תומכים בה. זה כמו שילד שאתה מחנך אותו, אתה מדבר על הטוב שהוא עושה ולא על הרע שהוא עושה. אף אחד לא היה רוצה לחנך ילד בבית, למה אתה עושה רע, למה אתה לא מתנהג כהלכה, שום דבר. התהליך הוא חיובי, לא שלילי. תודה רבה לכולם, שיהיה לכם יום מהנה. תודה רבה לכולם.